עיקון, החל, זה סיפור אותו נזכור. רגע, איפה יובל? רגע, מה? מה יובל עכשיו? לא נמצא. איפה יובל? אחר כך יובל, עכשיו יקיר, קדימה יקיר. יובל בוא ישראל. ברכב בפילים ובזמן פרשים, הפיל את פחדו על כל האנשים. ויבוא אל המקדש. דש ויקח את הזהב, את מנורת המאור שהעם כל כך אהב. אנשים שברו את הכלים הנאים, לכלכו, קלקלו וטימו את השמנים. וזה עוד לא, כמה הוא נורא. רצה הרבה יותר שעם ישראל על התורה אבטח, שלא אשמור חגים שבתות, שלא יקיים בכלל את המצוות. אבל גדול. כל ירד עליהם, כולם עצובים ממש כולם, אבל יש איש אחד במודיעין שלא קיבל את מתתיהו הגיבור ולא אוכל מתייחדים, יוחנן, שמעון, יהודה, אלעזר ויונתן. הוא קרא לו כל העם ואמר, מי להשם אליי? באו אחריהם יתימו רבים, קמו הבנים, נלחמו בעוז וניצחו את היוונים. לא נשאר שמן זית האוכל, צאו מלפנים, צאו מאחור. חיפשו גם מכל הצדדים. לאן נעלמו כל הקדים? עצב היום. כמה נורא. נעלמה השמחה, נעלמה השירה, אבל פתאום קרה דבר נפלא. כעד השמן הקטן התגלה. הדליקו שוב. שוב הייתה מנורה, שמחה במקדש הייתה שמחה ורע. ואנו כאן היום בסיפור נזכרים, חוגגים ושרים שרים בחג האורים.